קדימה של הבנה, את יכולה. נהדר, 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 אני חושב שזה היה לנו טוב. אנחנו צריכים סוויין. שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-TFT. משחק ראשון שאני משחק ככה, TFT מצלם את זה. טוב, בוא נראה, רגע, מחשבה, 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 מחשבה. דריוס עם הטאק ספיד. אני אקח, ניקח שם. לא, לא! לא, זה לא היה שם, זה היה Z והתבלבלתי. לקחתי של אבל. טוב, אוקיי. אז ברוכים הבאים ל-TFT, לא יודע אם מישהו מכיר, לא, לא מכירים. TFT זה משחק מבוסס ליג אוף לג'נדס, זה אוטו-צ'ס, ז'אנר יחסית חדש. אני מכור, באמת מכור. לאט לאט אנחנו נתחיל לשחק, עכשיו יש לנו שלושה ראונדים של מיניונים מאוד פשוטים, אחרי כך נתחיל לשחק נגד פליירים אמיתיים. ויהיה לנו עוד כמה ראונדים נגד מיניונים באמצע. הופה, כסף, כסף, כסף. בוא נראה, לא יודע מה אני אבנה עדיין, אני לרוב... לרוב אני מתקבע בהתחלה, אבל בא לי לנסות טיפה לשנות את הטקטיקה. ולשחק, פשוט לקנות דמויות ולראות מה יוצא מהם. אז בואו נעשה ככה, אני אקח וויד ואני אקח שני נייטים וויד כי נשים עכשיו שני נייטים בשביל הבאף. יש באפים, כל פעם שאתה שם עם דמויות, רואים, יש שתי באפים. קודם היה לי באף של נינג'ה, כי נינג'ה 1 או 4 נותנים לך באף לא רע בכלל. ולקחתי קאסדין, כי קאסדין פשוט שבור. הוא דמות אחת החזקות פה, אם אתה מצליח לראות אותו אירליון הוא עושה קרי מפחיד. אם שמים לו את האייטמים הנכונים כמו בואו ורוד, אז הוא פשוט אף, הוא פשוט אף, הוא לא רע בכלל. במיוחד אם מוסיפים גם אחר כך קצת לייפסטיל, ואז הוא לא רק שנותן לעצמו שילד, הוא גם מקבל לייפסטיל, ואז היסטוריה מה שנקרא. או יפה, אני מגיע את שתי אלה, כי למה לא? עכשיו יש לנו קום של שני וויידים, יש לנו נייטים, יש לנו גאנסלינגר ויש לנו נינג'ה. הופה, נינג'ה לפה. לא רע בכלל. יש שייפשיפטרים, יש סיבה? לא יודע. בליידמאסטרים? אולי עדיף בליידמאסטר על משהו אחר, אולי עדיף בליידמאסטר על שן? לא, אבל שן יכול להיות לטורו, יכול לתת לנו הרבה עזרה אחר כך. טוב, קודם כל נשים את קזיקס, את קאסדין, סליחה, את קזיקס. ונראה מה עוד אנחנו נקבל. בינתיים לא קיבלנו אייטמים שזה עצוב, אבל קיבלנו כסף שזה לא רע. וכמה, אם יהיה לנו לבל 2 אחרי ראונד הזה של שן, זה כבר טוב, אנחנו כבר נהיה כנראה בפער על הרבה מאוד אנשים, או לפחות את המודרק קייטר שלנו. מעניין מה, לאן זה יוביל אותנו. רוד ו... מה אני יכול לבנות מרוד ובלט? לא רע בכלל, לא רע בכלל, הופה, דריוס, קאסדין. לא רע בכלל מה שהולך פה. אין לי על מי לשים את שני אלה ביחד כביחד. אולי את זה, אולי אני אחכה לריקורף בואו. יכול להיות שאני אחכה לריקורף בואו ונראה מה זה ייתן לי. וואי, יש פה שייבנה, אני רוצה שייבנה. להתראות שן, סליחה. יכול להיות שזה טעות, אבל שייבנה הוא פי. ואני צריך גם את זה. אני אקח אותו גם לווייל, זה שם של ווייל אם אני מגיע לזה. אני מאוד אוהב שייפשיפטרים, אני מת עליהם, הם מאוד חזקים. או, דארס לבל 2, אז הפסדנו את זה בוודאות. טורנמייל, דארס לבל 2 ושיב, קיבל כל כך הרבה אייטמים על ההתחלה הבחור הזה. וואו, וואו, פשוט וואו. טוב, אנחנו מפסידים את זה גם. אוקיי, אוקיי. BF וקלוק נותנים לי... זיפיר הזה, זייפיר, שלא במקרא, שעושה בניש לאנמי. מעניין, מעניין, מעניין. בינתיים לא רלוונטי, אני רוצה עוד בלט, ואז נוכל לעשות שייבנה, כי שייבנה עם בלט זה הדבר הכי מטורף שיש. זה מגניב, זה טוב לנו. חכה נראה מה יהיה לנו עוד. גלאשיאל אולי? לא, לא נראה לי, אני בא ללכת גלאשיאל עכשיו. אנחנו לא מקבלים כבר את הדמויות שרצינו. בסה, אנחנו לבל 3, אין לנו זה, אנחנו נפסיד גם את הראונד הזה כנראה. סביר להניח, כי אין לנו משהו... מספיק טוב. מה שכן, אם אני הולך על קמפוזיישן של שייפ שיפטרים, אז אני משאיר את דריוס בפנים, חייב, כי אם אנחנו נקבל את דריוס ואת סוויין שהוא גם אימפיריאל, הבאף של האימפיריאל פשוט מטורף על שניהם, אז זה יהיה לנו ממש ממש טוב. דריוס יכול להיות שיכול להיות דריוס, טוב, נראה לי שאני אבנה, אחפש לו, רק רוצה להיות רק
אייטמים של, של, של הלט, כי אני גם צריך את דאריוס וגם צריך לשייבנה את זה. כמובן, נפסדתי את זה, לא, לא חשבתי שאני נצח. אוקיי. ואם נמצא לולו, אז לדעתי, אופה, מדהים, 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 מדהים. את מי אני מעיף? אני מעיף את קאסד עם כיוון נכנס לפילד הזה. וורק יהיה פה. 3-4 נעשה את זה ככה. שתי ורוסים, יאללה נקנה שיהיה בינתיים. כי למה לא, יש לי מקום על דק. קאזיקס אני מעיף, קריסטן אני מעיף גם, אני לא אבנה אותם ככל הנראה. עכשיו אנחנו, מה שאני חייב זה עוד שייבנה, ממש חייב, ועוד דאריוס, אם אני אקבל אותם זה טוב לנו מאוד, טוב מאוד מאוד אפילו. אפילו יכול של שייבנה, מה אני יכול, על שייבנה אני אשים אחר כך את הרוד ואת הבי, רוד זה בי אפילו על שייבנה, כי זה יהיה נהדר, יהיה אין על שייבנה כפר, אנחנו גם נצחים את זה, איזה יופי, נצחים מאוד מפתיע, ממש מפתיע. יש לי מקומים הראשונים, הופה יש פה, של ההתחלה. טוב, אני צריך או בלט או בי אף או שייבנה. בואו נראה, או שייפשיפט, יש לי פה שייפשיפטר. נראה שאני אלמד את הבי אף. כן, אני מעיף את הבי אף. כי אליס, היא לא מאוד חזקה אליס, ולא ראיתי שיצא לנו הרבה אליס, אז אני אולי מעדיף לחכות לגנר. ואז עם גנר אני כבר אעשה את השייפ שיפטרים שלי, כי גם ככה אני כנראה לא אבנה פול שייפ שיפטר, אלא אני אשתמש בנייטס כסוג של דיפנס, כי זה מוסיף לשייפ שיפטרים הרבה מאוד. ואני גם צריך לקנות את אורליאן סול בשביל הבאף של הדרקון. ואז גם קיבלנו אליס. וברוס, יש לנו ברוס לבל 2 עכשיו. אוקיי, אוקיי, מעניין, אני מה שאני לעשות. נשאיר אותה פה, לא נכניס אותה עדיין למשחק, ושייבנה את מקבלת את זה, כי אם תשרדי ותבחרי לדרקון את פשוט תעיפי אותם לעזאזל את כולם. וורק אני עמדה עם השיר. אלפרוקס אחד נותן לי נאבק, אם יש לנו אלפרוקס גם רגועה אנחנו יכולים לשנות את כל הקום שלנו למשהו אחר. אנחנו נראה עכשיו אם נקבל הרבה אלפרוקס, זה יכול להיות שאני אלך על בלייד מאסטרים, כאילו יהיה לנו קשה להשיג את כולם בעוד בבת אחת, אבל אם יהיה ליד לבל 2 זה פשוט ממש חזק. איי, לא הספיקה להפוך, לא! טוב, לא נורא. אטרוקס הוא פשוט דמות מטורפת. אם אני זה, אז אני אשים את אטרוקס ביחד עם זה וליס. זה כל מיני דימונים כבר. יש פה משהו שאני צריך? לא. נכון, אז נחכה, נחכה לראונד הבא ל... לא נעשה רולים עדיין. את הבלט נשים כבר עכשיו על שייבנה, אני יודע שהיא הראשונה שאני רוצה לשים על הבלט ולעשות וורמונגס, כי עליה זה פשוט יותר מדי חזק, היא לא מתה. במיוחד ששמנו לה עכשיו את כל הנושא של האקסטק, לא בכלל. בואו נראה מה אני יכול עוד לעזור לה, ואחר כך אני אשים לה טיר ובלט, אם אנחנו נקבל אותם בצורה מספיק טובה. לא, היא דולכת את הנבוא שייבנה. לא, אני חייב את הטבל 2 כדי לעשות דמג' בצורה חזקה. תנו לנו קצת נוי את הטבל 2. או, יופי, תודה רבה זריוס טבל 2. אני מעדיף את גארן? אני אעשה אם נקנה את גארן, נקנה את גארן, נראה מה זה ייתן לי. בוא נעלה לבל, סתם יש לי ספורט כדי לקבל את השייפ שיפטר באף. נראה מה זה ייתן לי. שייפ שיפטרים זה מעלה להם ב-60% את הבונוס מקסימום הלף מתי שהם עושים טרנספורם, וזה מגניב. בגלל זה גם אני מעדיף לבנות עליהם מלא הלף, כי הם שותנים הרבה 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 יותר חוקים ככה. יאללה, שייבנה את יכולה לבנות לבד, נכון? אני לא צריכה גם עזרה. יופי, נראה מה קיבלנו פה. מלא, אוקיי, כסף
לכן יש לנו כבר חונות ולייטים לפני כסף, שזה עצוב קצת. כן, קיבלנו כסף, אנחנו לא נקבל לייטים. איי איי איי, האמת שהייתי מעדיף לקבל לייטים. וואו, איזה יופי, גם אותה. נהדר, נהדר, נהדר. טיים אפרוקס פה בצד. אני כאילו חושב על להשאיר אותו, אבל מצד שני, לא יודע אם כדאי, לא יודע, צריך להסתכל, נראה איך ילך. נעשה את זה ככה, נעמיד אותו ככה. אני חושב שכולם יודעים לתקוף ככה, שאני לא יודע להסתכל את זה בעמדה שלהם. איך אני אהיה פה את הדמות הזאתי? נשים עליה וורמור בכלל, נוף, אוקיי, אתרוקס. טוב, ניקח את אתרוקס, אמרתי, הוא מאוד מאוד חזק, מאוד מאוד חזק. גם אם נצטרך להשאיר אותו בצד, שסתם ייתן לנו אחר כך עזרה, גם טוב. בינתיים שום דבר אחר לא מעניין אותי. בסדר, בינתיים אנחנו מנצחים, אז אני לא אעשה רולים. נעשה קצת ראונדים של כסף. איי איי איי, חבל שלא מקבל יותר אליס. אם הייתי מקבל יותר אליס, יכול להיות שזה היה עוזר טיפה יותר, כי אז גם יהיה את הלבל 2, ואז היה יותר קל לנצח. וגם מורדכי זה אורגריה, כן? גם וואי וואי, יש לו גלשל ביל, לא טוב, לא טוב גלשל ביל, לא טוב בינתיים, כי אין לנו וורמור שהכי יהיה אוטומטי. הנה, ונגמר, החיים של שבע נמכו. איזה באסה. איזה פאס. כן? זה גלשל, גלשל פשוט שבור. פשוט שבור. גלשל ריינג'ר זה קומפוזיישן מאוד מאוד חזק. מאוד קשה להגיע אליו גם כן, אבל הוא מאוד מאוד חזק. אליס. טוב, אנחנו נעיף את... נעיף גארן? מורדכי זה. נעיף את גארן. ונעיף את... וורוויק? נעיף את וורוויק, אני לא אשתמש בוורוויק. אבל לולו דווקא יכולה לעזור לי. לולו דווקא יכולה לעזור לי מאוד אפילו. אוקיי, אוקיי, אלא שהבנה, תנינו פה... תראי להם איפה שתינו נגד הקשבה. קדימה. תנינו את בראש. אני חושב שהדמי שלה הוא AOE. אני צריך לעשות וורמונג על דאריוס. דאריוס הוא וורמונג, אני צריך לעבוד אותה בצורה שלמת. אוקיי, מה יש לנו פה? לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין, לא מעניין. טוב, בוא נראה אייטמים. מה אני צריך? אני צריך בלט. אין פה בלט. צריך BF, אז אין פה BF. דאריס, נמחה דאריס. אולי אני אעדיף לקחת ספצ'ולה. בסדר, לא נורא. באמת לא כזה מעגל טוב לנו. לא היה את הדברים שאנחנו צריכים, לא היה דמויות שאנחנו צריכים. עם איזה גנאי, ריליאן, סול. טוב, מישהו צריך למכור, והמישהו הזה זה אתרוקס. נתבור את אתרוקס. אתה נשאר פה. זה. וגם... טוב, גם אותך נעיף. זה סבבה. קצת רולים. נייס, זה זמן. נעשה עוד רול. בי. אני לא אצרוד את הזאבים, אין סיבה שלא אצרוד, אבל... הנה יש להם לולו מפחידה הזאת.
לולו דמות פשוט מטורף. גם אלי. אלי גם אלי. יאללה, אלי, אליס. אתם חיים אלים, יש לך עוד חברצ'יק. קריא אותה. יפה מאוד. בדמות הופעה שאני אמרו את הלולו, ככל הנראה. כן, נראה לי הכי הגיוני, וכשהגיע לנו גנר, אנחנו נעשה את גנר במקום אליס, נראה לי. כשהוא יהיה לביטור. נראה מה יש לי פה. עוד אליס. לא רע, לא רע. עוד אליס זה לא רע. עוד... טוב, אנחנו נצטרך להעיף מישהו. והמישהו הזה יהיה... לולו. כנראה אני אעיף את שוב. אני חייב לקבל עוד מורדר כזה. עד שראיתי את היותר גארן עם השם מורדר כזה, אני אולי אעדיף לקרוא את מורדר כזה, אני גארן ממה שאני רואה. כי אנחנו נראה להשיג אותו אולי. חייב לבדוק ולהבין מה זה אומר. יאללה גארן ו... שיימן, אתה עושה את העבודה? לא גרם, דאדוס, לא גרם. יפה מאוד. יפה מאוד. כן. מה גבוהה מאוד. הופה, דאריוס נוסף יש לי. נשים כבר אותך פה. עם טיר ואתה בלי. בואי נראה, הופה. יפה מאוד מאוד. גארן, עושים גארנים, עושים לנו גארנים. איזה יופי. מה שקורה פה. עוד רולים רגע, רולים, רולים. אוקיי. זה מי שיש לי כרגע. פאנק, עוד דאריוס, עוד זאתי. יאללה, ממשיך. תביאו לי אייטמים, תביאו לי אייטמים. בבקשה, אייטמים טובים. או, איזה כיף, איזה יופי, איזה יופי. מה אני צריך בשביל נייט, ארמור? רגע בשביל הספורט פה. קודם כל זה לפה. לא, התבלבלתי באייטם. איזה טעות. איזה טעות. טוב, אז מה זה נותן לי? לשאלה מעניינת, לשאלה. ספט של אנשים, וניקח למקרה, וניקח את זה בשביל לשים עוד דמות על המגרש. ויפה טיר לדאריוס יהיה טוב. נשים עוד... אני חייב HP על שייבן הזה, אבל הדמות היחידה שזקוקה ל-HP פה כרגע. דאריוס יכול להשיג HP בלי בעיה. ושייבן יש לה יותר בעיה לעשות... שהבנה, תגברי אותו. איי איי איי. לא, אני ניצח אותי עם הוויגר הזה. אולי יהיה טקו, אולי. שנראה לי שוויגר יספיק לעשות את האולטי שלו. כן, יספיק. איי איי איי, זה בסק. בשנייה האחרונה. טוב, לולו, אני מצטער, אבל את חייבת ללכת עוד פעם. עוד שאת לא חייבת, בוא נשים אותך רגע למגרש. מי אני מעיף, מי אני מעיף, כי יש לי פה זה. לולו, סליחה. טוב, שרן, אני מצטער. Decisions, decisions. שרן. פתאום מאוד. דאריוס. דאריוס, נייס. בוא נראה איך נקבל עוד משהו מעניין. שיימנה.
ל-10, אבל... All good in the hood, מה שנקרא. וואי וואי. זה היה מטורף עכשיו. יאללה לולו, אנחנו צריכים לשים אותך לבלטו עכשיו. לול תהיה פה, שבנה פה, לא, נשים את שבנה באמצע, אני מעדיף אותה באמצע. בוא נראה אם אנחנו יכולים לקבל אליס. לא, טוב, זהו, עכשיו קאש מאני, אז אני נעשה את הראונדים האלה כסף. בקרוסל הבא אני צריך או וורמונגס או... או בל, או בל, או בל או ספצ'ולה של עוד דמות במגרש שתהיה ניתן לנו הרבה מאוד פוש. אני מקווה לעוד שייפ שיפטרים, אנחנו נשים אותם. נייס, יש לי פה שייפ שיפטר כלשהו? הנה יש לי נער, יש לי ספצ'ולה, יש לי בלט, אין לי בלט. אני מעדיף את הספייט שלה, אני חושב. מה את גנר? עדיף גנר? עדיף גנר. כן, כן, גנר. קודם כל גנר. אל תיקחו לי גנר. אל תיקחו לי גנר. אל תיקחו לי גנר. יש, אוקיי. בוא ניקח את צ'וקלט. איך נראה לי שהוא רצה לו? מטורף. אוקיי, סבבה, אז יש לנו גנר, נשים אותו במקום לולו. עד היינו 4 שייפ שיפטרים ו... יהיו לנו שני ויילדים גם, שייתנו להם קצת אטאק ספיד לוויילדים, שזה לא רע, לא רע בכלל. לולו נמצא בינתיים בחוץ. לא, עכשיו רגע, נהיה רגועים רגע עד לציפורים. יש 46 אלף, אין סיבה שאני אמות, כי הדמות שלי די חזקות. אפשר רגע להיות רגוע. אפשר לעשות... I was forged by winter. אפשר לעשות ככה. זה רעיון טוב. זה רעיון טוב. מעניין. קצת סיסי עם הנייט הזה. עוד נייס. נער אני אעיף נראה לי. כן. אני אעיף פשוט עוד נייט. זה לי 4 נייטס, 3 שייפ שיפטרים, ושני גלשרס. נתן אשר לולו נעיף, לא אשים אותו. לולו תלך לחפש את החברים שלה. את הפנטום הזה. זה יכול להיות לא רע הקומפוזישן הזה. גם אני כן יוכל להוסיף עדיין את גנר למשחק עוד מעט, כשיהיה לי את השלושים. אוקיי, הם גם גלשיאלים. וגם אנחנו גלשיאלים. אנחנו נותנים לו פייט בעצם עם ה-CC של עצמו. יאללה שהבנה, לא, כל הסטנים של הגלשיאל נוראים, פשוט נוראים. אבל אנחנו לוקחים את זה בכל מקרה, זה יופי, יש לנו יותר מדי לבל טריז. יש לנו הרבה מזל בקטע הזה. נער. מגניב. מגניב. עושה את זה ככה. נו. וואי, טוב. הולך לנו לא רע. בהתחלה הפסדנו הרבה. ועכשיו אנחנו דווקא
די כאלה סטורדי, אנחנו צריכים את שיוון ללבל 3 ואז אנחנו לדעתי אין מישהו שיכול לנצח אותנו פה. שיוון ללבל 3 גם יש גם גלשר בכלל, זה משהו שהוא די חזק, לא רואה דרך שמישהו יכול לנצח אותם, במיוחד שיקרה גלשר. אוקיי, מעניין מה יש לנו פה. מה אני יכול לעשות עם שני האייטמים האלה? מורלוז. Spells burn damage equal to 20% of the enemy maximum health over 5 seconds. עושים את זה על אנטריוס, נותן לו את חיים. גם נחזק לו את ה-AP. לא רע, נראה לי שזו בחירה טובה. נתחיל ללבלים קצת, בשביל להוסיף את גנר לקומפוזיציון שלנו. כשהדמות הבאה, אם נגיע לדמות הבאה, זה יהיה גארן, שסתם ייתן לנו את הבאפה של הנייט הרביעי. נראה לי רעיון לא רע בכלל. הגלשל, הרעיון שהגלשל היה רעיון טוב מאוד. זה היה חכם לדעתי. זה נותן לנו הרבה מאוד יתרון פה. עם הקראונט קונטרול, כאילו היה לנו כמעט קראונט קונטרול. יאללה, שהבנה, תהיה לנו במהפך. אני נגד בוט בכלל, הבנתי. יאסור. אני אשים את יאסור במקום גארין. בוא נעלה לבל. נמכור אותו. אם יהיה לנו עוד יאסור, נשים יאסור. נשים אותו בצד ואז יהיה לנו טיפה רנדום יותר, אבל... למרות שגארין לדעתי יהיה... עוד 40 דמג' בלוקט. זה לא רע. אם אנחנו מוצאים אוריליאן סול, צריך לשים את אוריליאן סול. צריך לזכור את אוריליאן סול. של הבאף בשביל שהבנה שהיא לא תחטוף magic damage, זה יעזור לה מאוד. איפה גנר? מה, גנר היה בפנים? עליתי לפה ולא שמתי את גנר בפנים. איזה טעות. שמו אותו בטח באמצע, זה עוד מת על ההתחלה. מה קורה? וואי, יפה, אתה הוגלי דאריס, לא! אני יכול להוריד את הדר דמג' דאריס גם לבי 3, זה אני מוריד להם מאוד מאוד יפה, הופה, זה טוב לי נער, אתה פה יפה, זה הולך טוב, אנחנו כבר 1, 2, 3, 4, 5, 6 אנשים ואנחנו מקום שני, שזה לא רע לא רע בכלל יפה מאוד. אנחנו צריכים עוד זז'ואני אחת כדי שתהיה לפחות לבל 2 שתיתן קצת יותר באמת, למרות שאני פה בשביל, אני לקחתי אותה נטו בשביל הבאף, כן? זה לא שהיא נותנת יותר מדי אקסטרה. הופה, אנחנו נגיד מקום ראשון, בוא נראה מה יהיה נגיד מקום ראשון, נראה איך יעבוד לנו. למעלה אני לא יודע מה שקורה למעלה עם שייבנה, אני יודע את ה... אוקיי, נייס, גנר, נייס, איזה יופי, לקחנו אותו בלי בעיה. אין בעיה בכלל. אין בעיה בכלל. עכשיו בעיגול, מה אני צריך בעיגול? נראה לי עוד... טוב, נראה לי קודם כל אולי יש אייטם. אולי יש איזשהו אייטם. האם יש אייטם? לא, אין אייטם. יש לנו אותו. צריכים אותו. זה מה שאנחנו ניקח. זה מה שאנחנו ניקח. אל תיגעו בו, אל תיגע בו, אל תיגע בו. איזה פסל טוב, אנחנו עכשיו צריכים... לא יודע, טוב, שיהיה RNG, לא יודע. עוד רוד. אנחנו נשים אותו על גנר? גנר? יאללה, נו על גנר שיהיה. שיהיה לו כובע. הכל טוב. הופה, אולי במקום גרן פופי. יכול שזה יהיה יותר חכם. טוב, אנחנו צריכים לקבל שהבנו אותו. אנחנו לא מקבלים שהבנו אותו בכלל.
אנחנו עושים סג'ואני אחד, ואוריאל לנצות. יש הרבה אנשים שאנחנו צריכים לקבל. אופה, מה הוא בנה? מה הוא בנה? גם הוא יש לו שייפ שיפטרים וסורסרים. שייפ שיפט וסורסרים ויש לו גם לולו. או, אם נראה לי יהיה יותר בנה. למרות שבגלל שיש לי כבר נושא של... יש לי מאוד. וואו. אוריאל לנצות נתן שם עבודה מפחידה עכשיו, מה זה הדבר הזה? אוריאל לנצות נתן שם עבודה מפחידה מאוד מאוד. וואו. אוקיי, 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 אוקיי. אוקיי, גנב, קדימה גנב. אוקיי. לא רע, לא רע, ניצחנו את זה. קרוב, קרוב למדי. אופה, אוריליאן סול. נשים את אוריליאן במקום יאסו. בואו נראה לי קצת, כמו שאנחנו צריכים כרגע. אתם תלכו לכם אם צריך. צריך לבלים בשביל לשים את אוריליאן סול. זה אני אחר כך אותו אשים ככה, נגנר למעלה קצת, ונראה לי זה היה הדרך הכי טובה, או שנשים אותם באמצע, לא יודע, צריך לחשוב. מעניין. אוקיי, אנחנו נגד בוט, אותו אחד שנלחמנו נגדו עכשיו, רק הבוט שלו, זה טוב. הופה, אנחנו בטופ 3, כי אנחנו לקחנו במקום ראשון. בואו נראה איך זה, איך זה יעבוד לנו עכשיו. הבעיה הכי גדולה שלי אצלו זה לולו, לולו היא מוסיפה כל כך הרבה, כל כך הרבה, באמת היא דמות ממש, היא סופורט מה שנקרא, ממש all the way, זה מאוד קשה נגדה, מאוד מאוד קשה נגדה. הופה, סבבה, זה לפה, זה לפה, נעשה ככה. לבל אפ אחד. כמה ימים הוא קבל? קבל טוטל אינקום של 8, אבל למה קיבלתי מקודם רק 6? איך זה הגיוני? אולי בגלל שהייתי ב7 אז לא קיבלתי 8? טוב, לא יודע. מוזר. לא משנה. לא כועס. אנחנו נעלה לבל ונוסיף את אוריאליאן סולגן לקומפוזיישן, ואז שהבנה תהיה לנו פשוט מטורפת, כי שום אביליטי פעם לא יעבוד עליה. זה מעולה, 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 מעולה. אנחנו נותנים לך עוד יותר כל מיני דקל. אין לנו הרבה דמג'. לא זה הרבה, אין לנו מספיק דמג'. דרכון ודרכון, זה היה ניצחנו אותו יופי. את זה נשים כמובן פה. כמובן, אין פה מה לחשוב בכלל. טאק תעלה למעלה, ככה. אתה תעלה לפה. תבואי לפה. הדרך הנכונה לדעתי להעמיד אותם. אוריאליאן סול, אני מעדיף אוריאליאן סול ולא את סג'ואני. מעדיף את אוריאליאן סול. טוב, זה יהיה קשה קצת. כמו שהנה אנחנו מתחילים את אש קודם כל, שזה טוב, מה שהיא החזקה אצלם. יכול לעזור לנו מאוד, נשתמש אותה. אוריאליאן, אוריאליאן, תשבור אותם, אוריאליאן, תשבור אותם. שבר גם את כבר עליכם, איזה יופי, איזה קומפוס, איזה קומפוס. יש להם את ברוס. ברוס קדימה. נכון, שאיוואנה גם גלשת, זה שכחתי. עוזר מאוד. ה-1v1 נגד שאיוואנה היו טובים. בגלל שיש לה את הבונוס לגלשר, אז אלה הם סטניים. זה טוב לנו, טוב לנו מאוד. בוא נעשה רול, אוריאל הצול, צעצה, איזה יופי. איזה יופי. נהדר. עכשיו חסר לי סג'ואני אחת, ואנחנו לדעתי good to go. אין לנו שייבנות, לא מצאנו שייבנות עדיין נוספות, וזה חסר לי מאוד. אבל ככה או ככה, אנחנו כבר בטופ 3, מבחינתי זה מספיק, מספיק גבוה, כי הם קובלים מספיק נקודות על הדבר הזה, על זה. כמובן שאני רוצה את הניצחון, במידה ואנחנו נגיע למקום יותר נמוך מהניצחון, גם אני לא אתבאס. זה בסדר. ואלה שיוואנה, אוריאליאן סול פשוט חזק מדי. פשוט חזק מדי. אין
פשוט נהדר. יאללה, שייבן, אני צריך... צריך שייבן. שייבן... וואו. יאה, מעניין, מעניין, מעדיף. טוב, ניקח את זה על זה. אם הוא עולה לי לבל 2, הוא באמת חזק. הוא באמת באמת חזק. ואם הוא עולה לי לבל 2, אז אני אשים אותו במקום גנר כנראה. לא, לא במקום גנר, במקום אליס. איי, אין לי במקום מי לשים אותו, זה לא טוב. ואני ממש מעדיף לשמור על הגלשייר באף שלי. באף מאוד חזק. טוב, נראה. כרגע ככה או ככה אין לי מה לעשות איתו. זה שהוא יושב אצלי פשוט בנוח. או וואו, מי חדש שם? אה, זה לא אני. לא, הם הרגו לי את... לא, הם הרגו לי את שמענה. טוב, לא נורא. שדאין את אוריליאן סול האופי הזה. פשוט מטורף את אוריליאן סול. אולי אני אפילו את המקום את האוריליאן. נוכל לוותר על הטאק סוויט של הווילד. לאט כל הווילד. גם יותר כסף. אני אפיק נער, נראה לי, אני אנסה למצוא. הופה, עוד סוויין, איזה דופי. קודם כל נשים את זה על גנר, קודם כל. עכשיו עוד סוויין, נעשה רולים עד שנמצא את סוויין. יותר הגיוני שיהיה חסר לי שייבנה מאשר סג'ואני ללבל 3 ולא סג'ואני ללבל 2, אז אני כבר מצטער, באמת סליחה. אנחנו מקום ראשון שני, קדימה, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. אנחנו בינתיים ברונינג טריק מטורף. אני מקווה שזה... איפה שייבנה? למה את לא הפכת עדיין? הורידו את שייבנה. נהדר, יאללה. אוריליאן סול, תן למכות, איי, לא, אנחנו כנראה נפסיד את זה. הוא מוריד אותי מהאלף, מצחיק, לא. איזה באסה. טוב. יש את סוויין, או שייבנה. סוויין או שייבנה, לא. אני באמת שוקל לעשות רולים, להעיף את סוויין ולעשות רולים לשייבנה. שייבנה לבל 3 יהיה לי הרבה יותר חזק לדעתי. בואו נזיז אותו טיפה, נעשה קצת שינוי, קוסמטי. נעשה את זה ככה. מקווה שלא הרסתי לעצמי עכשיו, אבל ככה או ככה אני הפסדתי, אז צריך לעשות איזשהו שינוי. אם אני אלך נגדו אותו דבר, זה לא ישנה שום דבר. אוקיי, אנחנו נעשה את זה ג'ואני, שייבנה, אוקיי. קצת יפתפי שייבנה, דבר עליי שייבנה. לא, איזה פעם הורידו לו את המאנה. קדימה שייבנה, את יכולה. נהדר, אני חושב שאולי זה היה לנו טוב. אנחנו צריכים סוויין. או שייבנה או סוויין. לא רוצה גנר, אני רוצה שייבנה או סוויין. סליחה, אני מוכר את סוויין. טעות. מה דווקא אני אקבל עכשיו סוויין? שייבנה. ידעתי, שייבנה, לא. לא. איזה באסה. איך אני לא עושה את שייבנה לב? אבל לא, זה כזה אם אני מקור. ככה או ככה, אם אני מקור, זה לא באמת משנה. נראה איך נעשה את זה, נשים את זה על אוריליאן סול אחר כך. אם הטנקים שלי למעלה יתקפו זה יהיה נהדר, כן? אוקיי, שייבנה, תהיינו בסטנים. שייבנה, תהיינו בסטנים. תהיינו בסטנים, שייבנה. אוריליאן. נו. לא טוב. מה איתו? מה הוא עושה? יש
סווינג רובן 2, מכרתי את סווינג, אז הוא קנה אותו. לא טוב. נשים את זה ככה. נעשה לו פשוט ככה, נאגף אותם. בוא נראה. לא רוצה שיהיה לי פתאום מישהו... איזה ג'ואני נאגף אותם. לא נורא. הנה, טוב, טוב, משהו הולך עכשיו זה טוב. שלוואנה הפכה. לא! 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 לא מוריד אותי? לא, לא מוריד אותי. אוקיי, סבבה, עדיין יש לנו סיכוי. קודם כל נחזיר אותם, זה היה טעות לעשות את זה. ככה. שייבנה. תביאו לי שייבנה, מה הוא עושה? זה היה כל כך קרוב. אני אקוף עכשיו את אותו, קודם כל. לא! שייבנה לא זו זו. שייבנה פשוט לא זו. מה החיכית שייבנה למה? איי איי איי. קרוב מאוד. קרוב מאוד, עשיתי קצת טעויות בסוף, אבל זה בסדר. תודה שצפיתם. בוא נראה לאיזה ריינק זה הביא אותי. גולד 3.42 LP, יפה מאוד. יפה מאוד. היה לו סווינג רמה 2, היה לו ורוס רמה 2 מאוד חזק, היה לו אש רמה 2, רמה 3. היה לו את קינדרד שעשתה הרבה עבודה שם עם כל ההגנה שלהם. אני נהניתי, היה משחק טוב מאוד, צמוד מאוד. מקום שני זה לדעתי מכובד. טוב, תודה רבה לצפייה חברים, מקווה שנהניתי כמו שאני נהניתי. אם אתם אוהבים את הסגנון הזה של הסרטונים, בכיף, תכתבו לי, תגיבו לי, תגידו לי מה אתם חושבים. אם אתם חושבים על דברים ששמתם לב שאני לא שמתי לב וקיבלתם על זה טריגר, אני מצטער מעומק ליבי, אבל זה אני. טוב, אז ניפגש פעם הבאה, להתראות חברים.